מחר ב-8. טוב, במסגרת הסרטונים המוזרים שמגיעים למערכת שלנו, נתקלנו בתופעה השונה הבאה. קרב ג'יו-ג'יצו שמתרחש בין אדם לכלבה שלו. אז כמו שאפשר לראות, הבחור כאן מאוד עדין, אין כאן התעללות, בדקנו את זה, ועדיין היו לנו הרבה מאוד סימני שאלה, אז כדי להעביר מה עומד מאחורי התופעה הזו, ביקשנו אלינו את ג'ון הכלבה ואיתי לייבוביץ', מדריך הג'יו-ג'יצו והבעלים שלה. איתי, אתה מוכן להסביר לי מאיפה הגיע הרעיון להתאבק עם הכלבה שלך? אנחנו בעצם עושים ג'יו-ג'יצו ברזילאי, שזו אמנות לחימה. כן. ואצלנו במכון, כל פעם שאנחנו מתגלגלים, עושים ספארינג, ג'ון, הכלבה שלי, עומדת בחוץ ודופקת על הזכוכית. יום אחד נתתי לה להיכנס, והיא התחילה לקפוץ על החבר'ה. והחבר'ה התחילו לעבוד איתה, כמו שאנחנו עובדים ספארינג ג'יו-ג'יצו, כמו שאולי תראו אחר כך. ואז הרגשתי ממש שהיא עושה טכניקות נכונות של, של הגנה והתקפה. מה אתה אומר? אז אמרתי, בוא נתגלגל, בוא נעשה ספארינג ונצלם את זה. האם אתה באמת מאמין שיש לה זיקה לג'יו-ג'יצו? תראה, זה שיש לה זיקה לג'יו-ג'יצו בטוח, כי אני אבא שלה. אז אני חושב שהיא פוטנציאל, כאילו נעבוד על זה חזק ונראה מה קורה באליפות הארץ הבאה. יפה, אז איתי, בוא תסביר לי איך זה באמת עובד להתאבק עם ג'ון. אוקיי, קודם כל אתה תראה שאני תופס אותה בכל מיני בריחים, נעילות, אני חונק אותה, אני מחזיק אותה, כמובן הכל בצורה מבוקרת והיא לא מרגישה שום כאב, זה כמו שעובדים עם ילד. כן. ואתה תראה שברגע שהיא מרגישה במצוקה, היא עושה דברים כמו להרחיק את שתי הרגליים האחוריות שלה. זה יוצר את תנועת האגן שאנחנו מלמדים בג'יו-ג'יצו. היא בעצם בזה שהיא מוציאה את האגן, היא יוצרת ספייס ומאפשר לה לברוח, כמו שהיא באמת בורחת. אותו דבר שאני תופס אותה בחניקת משולש עם הרגליים. אחת הדרכים, זה כמובן לא הכי טכני שבעולם, אני לא אמליץ את זה לחגורה מתקדמת, אבל מישהו מתחיל זה למשוך את היד. כן. ותראה איך היא מושכת היד, יופי. הסבר לזה, חוץ מזה שהסתכלה עליי ולמדה, אין לי. היא טבעית כנראה. רגע, חגורה? איזה חגורה יש לה? היא, כמו שתראו פה, היא חגורה אדומה. שזה מקביל לגרנד מאסטר, אבל זה בגלל שזה שנות כלב, אני לא יודע איך לתרגם את זה כל כך. ומה אתה ממליץ לבעלי כלבים עם נטיות דומות לעשות? שיביאו את הכלבים שלהם לנסות, ואני חושב שזה אחלה תרפיה. הכלב משתולל, הכלב נהנה, משחקים איתו, לומד גם הגנה עצמית, זה תמיד חשוב. כן. זהו, ואני חושב שהם יאהבו. האם אנשים יכולים ללמד את הכלב שלהם בכוחות עצמם? כן, בגדול כן, רק לא לעשות את זה בבית, אתה יודע, קלישה. מי שלא יודע לעשות את זה, מי שלא יודע לעבוד בעדינות, יכול לפצוע את הכלב. אם תסתכלו טוב על הסרט, תראו שהכל מבוקר, הכל עדין, אין שם שום התרסקויות, לא נפילות, היא לא נמעכת. כמו שמדריכים ילד, בן אדם מבוגר צריך להדריך ילד, הוא צריך להיות עדין. מישהו שינסה את זה בבית כי הוא ראה בטלוויזיה, MMA או ג'יו-ג'יצו, יכול כמובן לפצוע את הכלב, אז אני ממליץ שיגיעו אלינו. טוב, איתי, אל תתיש יותר מדי את ג'ון, ותודה. חס וחלילה.